מה שמופיע כאן בסרטון בנוי על תובנות שיש לי ברגע זה. עם זאת אני שומר לעצמי את הזכות לשנות מתובנותיי בכל עת, ובמידה בעשה זאת אני עלול למחוק, לערוך או להחליף תכנים בערוץ. אז קחו בחשבון את הדברים הללו, הסרטון הזה בעירבון מוגבל. שלום חברים, היום אני רוצה להראות לכם איך אני אוכל תפוח בלי סכין. אני צריך להקדים ולומר שלא בכל תפוח זה אפשרי. צריך לחכות שהתפוח יהיה בשל ורח, כאילו לא רח ממש, אבל מרגישים עליו שהוא בשל ושיש לו ריח נעים. אתם יכולים לראות שהכל שלם פה, ומה שאני עושה עכשיו אני פשוט מתחיל לבצוע אותו. שלב הבא, אני אעשה חריץ עם הציפורן. ובוצע אותו שוב פעם. ועכשיו אני מחרסם את האזור של הגרעין. ולועס את התוכן של התפוח. תפוח אחד וממש ארוחה. ועכשיו החצי השני. את זה אני יכול לחתוך לעוד שתיים, כי הוא רחב. וחתיכה אחרונה. שימו לב שנשאר קצת קרוב לקליפה, נשאר קצת תפוח מחובר. אני לא חושב שיש עם זה בעיה. יכול להיות שזה החלק שאמורים לקשר איתו את הזרעים של התפוח אל האדמה. ככה מגרדים אותו על האדמה ונוצר אזור שמחבר בין הזרעים לבין האדמה. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.